אישה בצעירותו. מה הבעיה? הבעיה כל כך רוצה שהבן שלו יתחתן בגיל 18, 20, כולם רוצים. אחד אומר טוב תלמד מקצוע, אחד אומר תגמור אקדמיה, אחד תעשה ככה, אבל בגיל 20 כולם רוצים שיתחתנו. אבל הבן הזה לא שומע, מה יעשה הבא הזה? יכפה אותו בשוטים, מה יעשה? לכן השתדל אדם להשיא אישה בצעירותו. פעם זה היה קל. מה היה? שמחה, אתה יודע מה היה? היו מקומות שהיו מההריסה, אומרים זה, זו, לזו, זו לזה יותר נכון. אחד היה לו תינוק בן שנה, חצי שנה, נולדה לו במשפחה איזה בת, אומרים זו לזה, נגמר. לא שטחנים, לא שטחניות, תודה רבה בקיר. לא בירורים, כולם מכירים את כולם, וברוך השם משתבח שמולה. אני שמעתי מפי זקנים בעדה שלנו, אפגניסטן, שיותר מ-200 שנה לא היה גירושים באפגניסטן. לא בגלל שלא ידעו לעשות גט, בגלל שככה היו עושים זיוורים כמו שאמרתי עכשיו, מההריסה הבת הזאת לבן הזה, וככה היו מתחתנים בבנות בצעירותן, וככה היה כל בעל מקומו בשלום. אבל היום, בזמננו, זה לא ככה. אז השתנו הדורות, השתנו הטבעים, אבל כל אדם יעודד את ילדיו להתחתן בגיל צעיר. שזה דבר טוב, למה? כמה וכמה סיבות, כמה וכמה טובות למקום עלינו. אחד, הבן הזה הוא יותר מיושב בדעתו. למה? כשאדם לא נשוי, אז אין לו מנוחת הנפש. צריך אישה, ואז הוא מרגיש את עצמו יותר בגבוהה. כמו שאומרת הגמרא ביבמות ס"ב, כל השבוע בלא אישה, שבוע בלא ברכה, בלא שמחה, בלא תורה, וכמה דברים שמה. אז לכן צריך אדם להשתדל, גם אדם שמתחיל בגיל צעיר, הוא מתבסס יותר מהר גם כלכלית. הוא צריך בית, צריך זה, הוא מתחיל לחסוך, הוא לא נוסע לתאילנד. הוא עושה כל מיני שטויות, יש לו אחריות, מתבגר, יש לו ילדים, אז צריך אדם להשתדל, לא בחינם אמרו חז"ל, בין 18, אנחנו פעם, אז לא 18, 20, זה צריך זכות גדולה, לא כולם זוכים שילדים מתחתנים בגיל צעיר, יש הרבה מניעות, וגם מהבנות עוד יותר, השם יעזור לכולם, אמן. אמן. טבילת כל גופו, ולפחות טבילת ידיים. אנחנו פה חילקנו בזמנו, הסברנו איך עושים טבילת ידיים. וזה טוב מאוד שאדם יעשה כל יום. במשך היום, מתי שיש לו זמן, בפרט לפני התפילה. אם אדם יכול לטבול כל יום, מה תראו נעים. אבל רוב הדעלמה קשה להם לטבול כל יום, אבל טובלים לכבוד שבת קודש בערב שבת ביום שישי, משעה 5 ואילך, דהיינו שעה לפני חצות. טוב שאדם ילך למקווה, יטבול, הטבילה מורידה מהאדם הרבה דברים לא טובים. רוחות רעות, מחשבות לא טובות, לא מיני סוגי טומאה למיניהם. וטוב כשאדם מרגיל את עצמו בטבילה, לפחות בטבילת ידיים. בפרט אם הוא היה בחיי אישות וכל שכן אם קרא לו מקרה לילה. יפה. עוד יש לנו שמירת שבת בכל הפרטים. ולענגו כפי כוחו כבר הזכרנו, שפע תחת פשע. מה זה שפע? שבת. פיזור ענווה. שפע תחת פשע, מה שפשע. השמירת שבת בכל הפרטים, זה לא קל לשמור שבת לגמרי. ב100%, גם מי שרוצה. גם מי שחרדי, בטעות נפל לך קליפת פיסטוק בתוך הסלט, ואתה מוצא את הקליפה מהסלט, החוצה באוכל סלט עם קליפה של פיסטוק. זה איסור בורר, איסור בורר דאורייתא. ואדם צריך ללמוד את ההלכות.
הלכות שבת, אומר רב דוד משיץ, בספרו יעמוד דבש, חייב אדם לחזור ולחזור ולחזור ולא לשכוח. שזה טוב שאדם יקבע שיעור במשנה ברורה, בן איש חי, יקרא לשולחן בשבת בכמה הלכות, שברכי אנשים שם. לכן אדם משתדל בדבר הזה ללמוד. דבר נוסף, לענגו כפי כוחו. מה זה לענגו כפי כוחו, רבותיי? אתם יודעים? מה אתה אוהב הכי הרבה? תאכל בשבת. אני אוהב פיסטוק. תקנה פיסטוקים, תאכל בשבת. מה אתה אוהב? גלידה. תקנה גלידה. מה אתה רוצה עוד לאכול? מה שאתה אוהב זה לא שמחה, לא כתוב לשמוח, חיוב שמחה ביום טוב. אין שמחה אלא בבשר ויין. אבל בשבת, עונג שבת, גרדת על שבת עונג. עונג זה תאכל דברים שאתה מתענג בהם, אתה נהנה מהמאכלים האלה. אז חז"לים אנשי מעשה לא אוכלים אותם כל השבוע, או רוב ככל שאתם משתדלים לא לאכול במשך השבוע, ובשבת אוכלים דברים שהם נהנים מהם, הן מאכל והן משקה. אבל מה קורה? יש אנשים שמפריזים. הוא אוהב לשתות איזה כוסית, אבל הוא נמשך אחר הבקבוק, ואחר כך מגיע לשיעור של הרב יאיר, נרדם שם, או שהוא מדבר שטויות. אז לכן... יש כאלה מככבים. הם מככבים, כן. אז לכן צריך אדם להשתדל להיות תמיד ממוצע. אתה נהנה בכוסית אחת, יאללה, תתרגל. הכל עניין של הרגל. אם אדם יודע שזה מצווה, הוא יכול להרגיל את עצמו. הוא יודע שזה עבירה, הוא יכול למנוע את עצמו. כן, עונג שבת, תעשה מה שאתה אוהב, חמין, זה לא משנה מה. זה הכוונה כאן, לא להתקמצן. לענגו כפי כוחו, בעונג שבת. כל זה יועיל לכפר חטאותיו, כמו שאמר הכתוב, אשרי אנוש שיעשה זאת, שומר שבת, מחללו, וכך שאמרו רבותינו. אפילו עובד עבודה זרה כאנוש, מוחלין לו. זה, הסברים בזה הם רבים מאוד, איך יכול להיות אדם עובד עבודה זרה כאנוש, שומר שבת, מוחלין לו, אלא אור שלא מחזיר אותו למוטב, זה דבר חשוב מאוד, השבת מקדשת את האדם, והאדם יותר קרוב לחזור בתשובה. אמרתי לכם שהיה פעם שאלה בערכים, שהקימו את ארגון ערכים, אז שאלו את הרב שך, עליו השלום, כבוד הרב, אנשים מתחזקים, מה להגיד להם דבר ראשון? אחד אמר זה, אחד אמר זה, אחד אמר זה, אמר להם הרב שך, כשרות המאכלים. למה? כי מה שהאדם אוכל נהיה דם בגוף האדם, וזה משפיע על גופו ועל נפשו וכו'. ואז אם אדם אוכל כשר, יותר קל לו לשמור את מצוות התורה, עשה ולא תעשה. בשבת יש מעלה נוספת שלא רק שהוא יהיה לו קל אחרי שכבר קל לו, זה כמובן שהוא מצווה לא במצווה כתוצאה ממאכלות כשרים, השבת זה תוספת קדושה. כי אנחנו אומרים את זה גם בתפילה, שנתקדש וכו'. אז לכן אדם משתדל בשמירת שבת כמו שאמרנו עכשיו, שזה דבר גדול וחשוב כשלעצמו, וכל שכן לכפרת עוונות, וכדי שיביא כאן הרב כל פעם משתדל לפרטיה ולדוקיה ולעננו כפי כוחו. ולא יאמר אדם, זה קשה, טל מלאכות, וכל מלאכה יש טל תולדות, לא יכול, אדם לא יכול לפתור את עצמו. אתה צריך ללמוד ולעשות. אדם נפטר אחרי 120, בא לשמיים, אומרים לו, למה עשת זה וזה על משהו שאסור? נגיד דוגמה, סתם, אמרנו בורר, נגיד בורר. הוא אומר, לא יודע, למדת הלכות שבת? כן. הביא הוכחות, יש שם וידאו, הכל גלוי וידוע לפניו. והם אמרים, כן, למדת הלכות שבת. אז למה לא שמעת? לא למדתי את ההלכות האלה. אם אדם למד ולא למד את ההלכות המסוימות, לא באשמתו, הוא בא לשיעורים, למד הכל, הוא לא הגיע להלכות שבת למלאכה הזאת, אז בוודאי שיש
בזה הקלה גדולה לנשמתו, כי הוא לא עשה במזיד. אם אדם לא לומד, זה מזיד. אם אדם לומד, אפילו טעה, אפילו לא למד כי לא הגיע לשם, כי הרב לא לימד את זה, או סיבה אחרת, אז ודאי שעונשו לא יהיה כמו זה שלא למד בכלל, אולי גם לא יענש בכלל. וייתכן, ויתקן בשמירתו של השבת, אני מסיים בזה, ביחד קודשא בריחו ויתקן אשר גרם להיות דרגה נופלין עלוב חס ושלום. זאת אומרת, זה איחוד השם יתברך. למה? כי כתוב שתי מצוות יש לנו בשבת. מה אומרים בקידוש? זכר למעשה בראשית. ומה כתוב בכל הקידושים האחרים, גם בחגים, גם בשבת, זכר ליציאת מצרים. שתי המצוות האלה, תמיד יש לנו אותם בקידוש, בחגים, שבתות. מה זה אומר? זכר למעשה בראשית, זה שאדם מעיד שבורא עולם ברא את העולם. אמן. זכר למעשה בראשית, השם ברא את העולם 6 ימים, ושביעי שבת ויהי נפש וכו'. זכר יציאת מצרים, שבכוח השם יתברך לעשות גם את הדברים שלא הגיוניים, כביכול, צדי מצרים, אנחנו זה כמו הרבה דברים שהם מעבר להיגיון ולשכל, אבל את האמון בהשם, זאת אומרת שהכל מכוחו יתברך. שתי המצוות האלה נותנות, אחד אמונה שבורא עולם ברא את העולם, והשני אמונה בכוחו של השם יתברך לעשות בכל מכל כל. וזה יסודות מאוד חשובים שאדם צריך לחזור עליהם כל הזמן. לכן מזכירים אותם בהזדמנויות של החגים והשבתות וכו'. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן, וכן שאומר את זה בסדר, ככה בתורה מצוות שנאמר.